עם ישראל זה המנורה האדומה של העולם. ומתי שהמנורה האדומה נדלקת, הסימן שיש בעיה בכל המנוע כולו. עכשיו רואים בארץ ישראל מלחמה, רואים פיגועים, רואים דברים קשים. תספרו, תשמרו הימים האלה, מה שאנחנו אומרים, תספרו ימים, שבועות, אותו מה שקורה פה, יהיה שם, אותו דבר. זה העולם, זה לא צריך להיות חכם עדיף מנביא. אדם צריך רק להסתכל על כל מה שהיה בהיסטוריה של העולם, כל מה שקורה לעם ישראל באיזשהו זמן, לא עובר זמן. אצל הקדוש ברוך הוא אין שעון. זה יכול להיות שבוע, יום, חודש, שלוש חודשים, שנה. מה שקורה בארץ ישראל, זה מה שהולך לקרות בעולם. אז מי שרוצה לתכנן את החיים שלו בכל מקום, ייקח בתוכניות שלו של החיים, של ההשקעות, של התוכניות, מה שקורה בארץ ישראל, יעתיק ויהיה בכל מקום במקום. ארץ ישראל זה המודד של העולם. זה המהות של העולם. אם בארץ ישראל עובר זמן קשה, אז צריך לדעת שכל העולם כולו, או בתוך זמן קשה, עומד לעבור זמן קשה. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. אז אפילו חרב חדה, אפילו מלאך המוות בא, ואומר לך, זהו, אני הורג אותך. אפילו מלאך המוות בא, ושם לך סכין על הגרון, אל תפחד, אל תתייאש, אל תפחד. בא להרוג ולקחת את הנפש של האדם, לא יתייאש מן הרחמים. תתפלל לקדוש ברוך הוא, אתה יכול לצאת מהמצב שאתה נמצא. לא יתייאש מן הרחמים, הוא יכול להתפלל, הוא יכול להפוך את הכל.